האתגרים המשמעותיים שאיתם מתמודדים היום מורים במציאות המשתנה שאנו חיים בה, הוא הצורך לעורר עניין פנימי בקרב תלמידים כלפי מה שהם לומדים. עם תחילת שנת הלימודים ועם בואם של חגי תשרי אל תוך הכיתה, חשוב לתכנן תהליכי למידה רלוונטיים לתלמידים, בדומה לרוח הנושבת כיום במשרד החינוך. אין ספק שללא הרלוונטיות אין למידה משמעותית. כלומר, הרעיון הוא שהילד יבנה ידע על ידע שקיים כבר אצלו, ואין ידע שקיים כבר אצלו כמו חוויה אישית שלו. אז לחלוטין מאוד מאוד חשוב שא' להביא את הילד לידע הקודם שיש לו בתחום הזה, לחוויות הקודמות שלו, ועל זה לבנות ידע נוסף, אודות החגים או תחומי הדעת שאנחנו רוצים לקדם. אז מהי רלוונטיות? זהו עיקרון פדגוגי שמבקש להטמיע שגרות למידה שעשויות לעורר עניין אישי בקרב תלמידים. נראה שמדובר בעניין של טעם. מה שרלוונטי אליי לא תמיד עשוי להיות רלוונטי לאחרים. אבל בכל זאת, בתכנון ההוראה בכיתה, חשוב שכמורים תתחשבו בהקשרים שעוטפים את חיי היומיום של התלמידים שלכם, בתחומי עניין שעשויים לעניין אותם, ותחברו את הנושאים הנלמדים להקשרים הללו. כך גם עשויה להיוולד תחושה שהלמידה נוגעת במה שמעניין את התלמידים, ומצליחה להתחבר לזירות היום-יום שלהם. מתוך מקום זה, גם עשויה לצמוח תחושת ערך ומשמעות. כשמורה נכנס היום לכיתה ומלמד את הנושא של חגי ישראל, הוא למעשה צריך לכלול בתוך זה מערכת ערכית שהיא לא תמיד המערכת הערכית האישית שלו. מה זאת אומרת לא מערכת הערכית שלו? הוא צריך לחשוב באותו רגע מאיפה הילד בא, מאיזה בית הוא בא, מה המערכת הערכית של הבית שהילד בא, כי דבר אחד חשוב מאוד לזכור. במיוחד בנושא כאשר אנחנו מדברים על חגי ישראל, המערכת הביתית תמיד קודמת למערכת הערכים של בית הספר. זאת אומרת, המורה אסור לו בשום מקרה לעשות אינדוקטרינציה. אינדוקטרינציה זה לקחת את הערכים האישיים שלו ולהשליך על הילד, אלא קודם כל לברר מהם ערכי היסוד של הבית, לחשוב עליהם ולדאוג שלא ייווצרו קונפליקטים אצל הילד עצמו בין ערכי הבית לבין מה שהוא שומע בבית הספר. הבעיה בבתי הספר היום, שלא תמיד ילדים רואים את הקשר בין מה שהם לומדים לחיים שלהם. למידה שהיא לא רלוונטית היא למידה שהיא לא משמעותית. ולמידה שהיא לא משמעותית נשכחת זמן קצר לאחר שהיא נלמדת. לפעמים זה אחרי המבחן, לפעמים הרבה לפני כן. ככל שהמידע שאנחנו מלמדים את הילדים והכלים שאנחנו נותנים להם יותר רלוונטיים לחיים שלהם, בין אם זה לעכשיו ובין אם זה להמשך, תהיה להם יותר מוטיבציה ללמוד את זה, ויש סיכוי רב יותר שהם ישמרו את הידע הזה לאורך זמן. החגים הראשונים שמתחברים אל תהליכי הלמידה בכיתה בשנת הלימודים הם חגי תשרי. ראש השנה, יום הכיפורים, סוכות, אלו הם חלק מן החגים השונים שמצוינים בחודש תשרי ומזמנים עושר פדגוגי בכיתה. אז איך ניתן לגרום לחגי תשרי להיות לרלוונטיים לתלמידים? ביחידה הבאה נדגים שימוש בכמה מתודות שעשויות לסייע בכך. מתודת החידה, מתודת דיבור בציבור ומתודת הלמידה מחוץ לכיתה. 3 מתודות שיגרמו לתלמידים למצוא עניין אישי בחגי תשרי. מתודת החידה היא כלי מצוין ליצירת עוררות פנימית בלמידה. החידה מניעה את הסקרנות והיא מזמינה לאתגר מחשבתי. באמצעות חידות שקשורות למוטיבים שונים של חגי תשרי, נוכל להניע את תחושת העניין של תלמידים בנושאים הנלמדים. מתודת דיבור בציבור מאפשרת יצירת שיח פעיל בהקשרים אקטואליים, שבו לוקחים חלק תלמידי הכיתה, נוקטים עמדות ומגיבים לדברי החברים שלהם. ככל שהנושא עליו ידונו התלמידים יהיה קרוב לעולמם, כך עשויה להיוולד תחושת רלוונטיות בלמידה. נשאל את עצמנו איזה נושא אקטואלי יכול להתחבר לאחד מחגי תשרי. השאלה הזו תהיה נקודת הזינוק הראשונה בדרך לתכנון דיבור בציבור אקטואלי ורלוונטי בכיתה. מי אמר שהלמידה צריכה להתחולל רק בין כותלי הכיתה? חגי תשרי הם זמן מצוין לשלב את מתודת הלמידה מחוץ לכיתה ולקחת את התלמידים ללמוד במקום רלוונטי לנושא. המקום שבו נלמד הנושא הוא אחד הגורמים שמשפיעים על תחושת הרלוונטיות.
ככל שהתלמידים ילמדו במקום ייחודי שמתחבר לנושא הנלמד, כך גם עשויה להתפתח חוויית משמעות ורלוונטיות כלפי הלמידה.